ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על 15 סימנים לכך שאתם צריכים להיות יזמים. בסרטון הזה אני אדבר איתכם על 5 הסימנים הראשונים, בסרטון הבא על 5 נוספים ובסרטון אחריו על 5 הסימנים האחרונים. אז סימן מספר 1, אתם מרגישים שונים. אתם מרגישים אאוטסיידרים, אתם מרגישים כאילו אתם לא שייכים למקום שבו אתם נמצאים. אתם רוצים ללכת בדרך שונה מזו שהעדר הולך בה. אם אתם יזמים, אתם יודעים על מה אני מדבר. ואם אתם צריכים להיות יזמים, אתם מרגישים בדיוק את מה שאני מדבר עליו. אם אתם לא מרגישים את זה, כנראה שאתם לא יזמים. 2. אתם מחפשים פתרון לכל בעיה. לא משנה מה אתם עושים, ברגע שאתם נתקלים בבעיה מסוימת, אתם מחפשים דרך לפתור אותה. ולא רק שאתם מחפשים דרך לפתור אותה, אלא 3. אתם חושבים איך להפוך את הפתרון הזה לעסק. אתם מיד מתחילים לחשוב איזה מוצר אתם יכולים לבנות, איזה שירות, איך אני יכול למכור את זה, למי, בכמה כסף. כל פתרון שאתם מוצאים, מבחינתכם, יכול להפוך לעסק, ואתם לגמרי משחקים במחשבה עם כל הדרכים לגרום לזה לקרות. 4. אתם חייבים להעסיק את עצמכם במשהו. אתם לא יכולים לשבת בלי לעשות כלום. שיעמום זה קטסטרופה עבורכם. אתם לא רוצים לנוח, לא בא לכם לנוח, אתם גם לא מרגישים צורך לנוח. אתם חייבים להעסיק את עצמכם כל הזמן במשהו. אנשים אחרים יכולים לראות בכם כאילו אתם מתרוצצים ממקום למקום, ובכלל לשאול את עצמכם איך יש לכם כוח לכל הדברים האלה. אבל הם לא מבינים שהדברים האלו וההתרוצצויות האלו זה בדיוק מה שממלא אתכם. סימן החמישי והאחרון לסרטון זה, אתם מרגישים צורך אז להתקדם ולהשיג משהו. תוצאות אין המטרה שלכם בחיים. אתם רוצים להתקדם ולהשיג הישגים גדולים יותר בכל יום. אתם רוצים לראות תוצאות טובות יותר. אתם רוצים לראות אתכם מתקדמים, משיגים יעדים גדולים יותר. אתם מבחינתכם נמדדים בתוצאות ובהישגים שלכם. ולכן אתם שואפים כל הזמן להשיג יותר ויותר. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אני רוצה שתלחצו לייק ותכתבו לי בתגובות אילו מהסימנים האלו מאפיינים אתכם. לאחר שתעשו את זה, תלחצו כאן על התמונה שלי, תרשמו לערוץ, ומיד לאחר מכן תלחצו כאן ותעברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.